3:47? אין לך בית? וואלה, יש לי בית ואני גם עייף מת, אני אומר לך את האמת. לך הביתה. אחר גם יש לי מלא מה לעשות. מה יש לך לעשות מחר? תקשר לכל החברות ביטוח לבדוק מי הכי זול. אתה לא משמע לך בחיים בכלל, אה? מה אתה רוצה? בוא אני אבטח אותך. איך תבטח אותי? אתה מבוטח מבחינת. אתה שותה קריסטל מנטר ואתה רוצה שאני מבוטח? מה עכשיו? בשקט. רגע, לפני הסערה? שקט לפני... מה אפשר לפגוע בכלל? בהכל. מה זה הכל? מהכל. הבאדי? מה, הבאדי פלא מושלם לי. לי ספציפית הוא מושלם. אתה לא מבין שזה מרסיאל, אה? זה מרסיאל, הבאדי אותו דבר. קודם כל, אתה לא תדבר אליו ככה. אין עייפות כזאת, אחי, אין עייפות כזאת. גם אני אקבל ג'ינון, אני לא צורח. ג'ינון הבא, מסע, אתה יורה בעצמך, אני מפגר. וואו. ג'ינולה במסע. מה עשיתי רע בחיים האלה שאני צריך ג'ינולה במסע? מסבך אותי, מה? יפה. או. יש? סיימנו. בחינם? כן, בחינם. יש, בחינם. פוט אירו אפגרייד. תראה את הקבוצה שלי רגע. מעכשיו אני אומר לך? כן. דינטל יושב לך פה בומבה. נו. וזהו. יש לי שאלה עליך. רק דינטל. כמה אחוזים שבא עוד פעם קורדובה? לא יקרה. רוצה להתערב? שחקן של 500,000, לא יקרה פעמיים. אם עוד פעם קורה, אם... לא יקרה. אם הוא בא, מה אתה הפסיד? 1,000. שווה? כן. 1,000 ביטקוין אבל. 1,000 ביטקוין. מה עשיתי רע בחיים האלה שאני מסתובב עם אנשים 1,000 ביטקוין? מה, לא טוב? לא טוב. אתה רוצה 2,000? כן. 1,000 ביטקוין. אני קונה את דודה של תמיר. מה אתה צריך את דודה של... דודה של תמיר, טקסט לבלגיה? שווה. ואז הוא נוסע עוד 10 ימים. ואז הוא נוסע ברכבת למשחק של ניס נגד נגד פריז. כמה כסף יש לבחור, אחי? בן ירושה עכשיו. כמה? כלף לו... נפטר. הוא שמר את כל הכסף, את כל האוכל של הכלף מתחת למלונה, מכר אותו, התעשר. מסתבר שמהכסף... האוכל של הכלף... הוא נהיה יותר קשה, והוא הוציא זהב. לאיפה אתה רוצה ללכת? לאיפה? והוא הוציא זהב. לאיפה אתה רוצה להגיע? האוכל של הכלב, הוא הוציא זהב. אבל לאיפה אתה רוצה ל... חיפה, תל אביב, רמלה, לכל מקום בארץ. די. לאיפה אתם רוצים שאני אגיע? איסאקו, יאללה. יאללה, תן לנו אותו. מחלק עוד... מה יהיה איתך? אנשים קיבלו חוליטי מחלק כאלה. איך חולית? חולית! רגע, ג'ינולה? ג'ינולה, בדי פלא... דינטלה... ודודק. דודק טוב? טוב. שוער מרגש, לא השקף. רק לא הגרמנים. לא אף אחד מהגרמנים. ולא האנגלים. יש! מה זה? זה בוטיניו. מה אפשר לעשות איתו? יש לי כותרת. פאוור פריקינג. קיבלנו את בוטיניו במסע. אוהד. יאללה, איך לא הקלטתי שלוש שניות לפני. מה היה לפני שלוש שניות? היה לפני שלוש שניות. אוהד עשה פה דברים יפים. ג'ינולה. שם לך אותו עכשיו. שם לך אותו על הכתף. מה? ג'ינולה. מה הבעיה? ג'וני, רסק לך את הראש עם... יש בו יותר מדי 84, ולא יותר מדי 85. תפוק במוח! לבנם יש לו בעיות! זה עובד בתריסים! עוד מתן תריסים. סוגרים עליי מכל הכיוונים. תתחיל להוציא את הביטקוין. מה אני אוציא? כמה חשבת שהוא יסחוב? שיט, יאללה, עלו עליי. ימנו גם את זה! כנס לקבוצה, אני אגיד לך בדיוק מי מתאים לי, יש אחד. אחד? אחד וחצי. שתיים וחצי. תקשיב. שלוש. תקשיב, אחד. אל קוקו. דינטלה, סע. מה דינטלה? ג'ינולה, סע. הבאדי פלא? אחד מהם, תביא, יאללה, אני שם את ג'ינולה בחלוץ. אני שם את הבאדי פלא. ואז טעו ב... הוגיה עוד פעם? לא, לא. מי לך את הבאדי פלא? פתחת? לא. אה, לא. מה זה? זה פריוויו.
מה עשית היום? לא, אני צריך להגיד עם השושו לדרבוק כל פעם. איך הגענו לזה עוד פעם? יש לי הגשה כזאת חזקה. בואי נעשה. עם השושו, give me the דרבוקו. יאללה. וואללה, יש לי תחושת הגרמני בה. כן? הבנם הגרמני. האנגלי. מאיפה אני מארגן 2,000 ביטקוין? איך אני משלב אותו פה? עוד פעם עכשיו עם האיטלקים האלה, אין לי כוח. אתה לא חייב לשלב אותו אם אתה לא רוצה. מה זה לא רוצה? בצד הזה אתה לא נוגע. בצד הזה אין צורך לגעת. רק בצד הזה. עזוב, 2,000 ביטקוין הולך לגור באפריקה. איפה אני מארגן 2,000 ביטקוין? Your report has been reviewed. תחץ רגע? מה, דיווחת על מישהו? בטח, קיללתי באיטלקית, תבוא לו מה הוא אמר לך? שיקבל אבולה. מה הוא אמר לך? הוא אמר לי... מדרה! הוא אמר לי כל מיני ברכות באיטלקית. מי שרושם בתגובות מה אוהד אמר, מקבל חצי מהביטקוין שאוהד חייב לי. מה, 1,000 ביטקוין אתה מחלק? כן. הגרלה? הגרלה. הגרלה לביטקוין? כן. לא יצא לי אמבפה. איך פעם ישלפת אמבפה הזה? בן זונה, שרמוטה. מי? זה מוקלט. מה, לא מעניין אותי, זה מגיע לו. מי ששלף אמבפה אדום, זה מגיע לו. אפילו את שר לא שלפתי. שר. מה היית עושה איתו? ישמעיל השר. איזה גול הוא דחף לי, יונייטד. דחף גול בגלל סליחה. שכתי את הפנדל. כתי שתי פנדלים הרי. שתי פנדלים? קטי את הפנדל ואז השופט פסק על פנדל חוזר. קטי עוד אחד? קטי אותו גם. מה זה? איפה זה? נגמר. מה? הנה, איפה הוא לראות? מה, מה, מה? שומע, עשיתי את זה. נראה לך. שמה בספר תורה? אני נודר נדר שעשיתי את זה. נראה לך. באלוהים. באבא שלי, כמו בריאה שלי, חציתי את זה. בואי, הלכו לי כל השחקנים. מה? אולי בסוני 4 זה שונה. יכול להיות? בלי סטלבט. שמע, אני נשבע באלוהים שעשיתי את זה אתמול. אני לא מאמין. ואני אומר, אני אכין את זה ככה, אני. זרקתי את זה 85 ל-86, בחינם. שלחת אותם כאילו? כן!